631 העמודים שכתבה דוקטור ענת רוט, לא בכל מחיר, זה הספר שהופיע בהוצאת ידיעות אחרונות, הם בעצם בסיס לעבודת הדוקטור שהיא כתבה על ההינתקות מגוש קטיף. היא לא התכוונה, רצה לכתוב עבודת דוקטור אחרת על קריסתה של מפלגת העבודה, אבל באו האירועים, היא הסתובבה שם ללא הרף, יש גם הוכחה, צילום שלה בספר באחת ההתנחלויות, והנה הדוקטורט הזה. ערב טוב לך, דוקטורות. ערב טוב. השאלה, בוא נתחיל רגע דווקא מן הצד העקרוני. את הגעת לשם ממפלגת העבודה, נכון? את עבדת עם אהוד ברק, את עבדת עם עמרם מצנע, את עבדת עם מתן וילנאי. מה את עושה שם? סליחה? מה את עושה שם? איפה? במאבק? בגוש קטיף. הגעתי לשם במסגרת עבודת מחקר אחרת שעשיתי במסגרת המכון הישראל לדמוקרטיה, וזהו. זה היה מרתק. ראיתי שם דבר מדהים, כלומר, הספר, הדוקטורט, נולד מהפער שבעצם ראיתי בין התיאוריות או הדימוי שהכרתי לגבי המתנחלים לבין התוצאות שראיתי בשטח. שבכותרת אני ציפיתי וככה תיארו כל הכותרות בעיתונים באותם ימים, שתהיה אלימות, שיהיה מאבק אלים, כי ארץ ישראל היא ערך עליון בעיני המתנחלים, והוכחתי לראות מאבק מאוד ממלכתי, שלא היה בו שום, כמעט שום אלימות, לא שום אלימות בכיף שאפשר לקרוא לו אלימות, רק בשוליים אולי. זאת אומרת, ההפתעה שלך מכך שהאלימות הייתה ברמה מאוד מאוד נמוכה, ההפתעה הזאת גרמה לך לשנות את הדוקטורט שלך, לוותר על מה שהכנת בעניין מפלגת העבודה, ולפנות לנושא הזה? נכון, השאלה שבעצם, השאלה המרתקת הזאת, איך זה יכול להיות, מאיפה נולד הפער הזה בין התיאוריות לבין המציאות, ריתק אותי, והחלטתי ללכת לבדוק את העניין הזה. ובעצם גיליתי שמדובר בציבור מאוד ממלכתי, שארץ ישראל היא ערך מאוד מרכזי בתפיסת עולמו, אבל גם הממלכתיות, המחויבות לשלמות העם ולשלמות המדינה, ערכים מאוד מרכזיים בתפיסת עולמו, והם אלה שבעצם הכתיבו את דפוסי המאבק. יש קשר הדוק בין תפיסת העולם לבין דפוסי המאבק שלהם, וזה בעצם ההסבר. זאת אומרת, האנשים שניהלו בעצם את המאבק הזה, ופחות או יותר איבדו את מעמדם בקרב המתנחלים ביהודה ושומרון, בעקבות העובדה שהמאבק בהתנתקות לא הצליח, נכון? האנשים האלה הם באו מתוך האסכולה של הרב אברהם יצחק הכהן קוק ובנו צבי יהודה, והאסכולה הזאת אמרה, אחדות העם קודמת לאחדות האומה, לאחדות האדמה. היא לא אומרת את זה בצורה כזאת קטגורית, אין היררכיה ברורה, אבל בינינו, בלי שאף אחד ישמע, במאבק בהתנתקות, ללא ספק הערך של שלמות העם ושלמות המדינה קדם, או לפחות הוא מאוד הכתיב את דפוסי המאבק על ארץ ישראל, ורואים את זה לאורך כל הדרך. כלומר, אני בספר התחלתי עוד מהרב קוק, וניתחתי את תפיסת העולם הממלכתית שלו, כי הטענה של החוקרים היא שכבר אצלו נטועים היסודות האלה של מיליטנטיות ואלימות. אז ניתחתי את תפיסת העולם שלו והראיתי שבעצם היסודות שם. אחר כך השלב הבא היה השיח שהתנהל לפני ההתנתקות בקרב הציבור הזה, בשיח הציבורי קוראים לו גוש אמונים או המתנחלים, אני קראתי לו הזרם התורני. לפני, והשלב השלישי היה הלכה למעשה, מה קורה בפועל בשטח. את עסקת גם בשאלה למה בעצם אריאל שרון החליט ללכת על ההינתקות. את גם הבאת שם ציטוט שאומר שיש איזה קשר עם מצבו המשפטי. את מאמינה בזה? אני לא טענתי שיש קשר בהכרח. את ציטטת את הטענה הזאת. ציטטתי את הטענה הזאת, הבאתי את זה בתור אחד הגורמים. בכלל, הספר מביא הרבה מאוד גורמים. ארץ ישראל נתפס כאילו הוא הגורם שהיה אמור להוביל לאלימות, אבל ניתוח של התהליך מראה שיש שורה ארוכה של גורמים שלפי ספרות המחקר היו אמורים להוביל למאבק אלים, גם אם לא היה מדובר בציבור דתי וגם אם לא היה נושא של ארץ ישראל או פגיעה בערך דתי על הפרק. אחד הגורמים שהיו אמורים להוביל לאלימות זה באמת התחושה הזאת שנעשה פה מהלך
לא ממניע טהור, לא ממניע נקי, נגיד להבדיל או בהשוואה נגיד לפינוי ימית, ששם הייתה התנגדות לפינוי ולוויתורים על חלקים מהארץ, אז שם לא הייתה שום מחלוקת לגבי הטענה שממשלת ישראל עושה את זה מתוך מניע טהור. וכאן הייתה טענה כזאת, אני ראיתי בפרק הזה איך יש, אם מסתכלים על הכרונולוגיה, על הרצף בין ההתפתחות המשפטית להתפתחות הפוליטית, אז רואים שיש קשר ביניהם, קשר כרונולוגי לפחות שיוצר תחושה, כלומר יש בסיס לתחושה הזאת שעומק החקירה כעומק העקירה. אני רוצה לשאול אותך עלייך, את היית במפלגת עבודה, אני מניח שכבר את לא במפלגת עבודה. דווקא כן. עדיין נשאר במפלגת מרכז. זאת אומרת, את חושבת שאפשר היה להתנגד להתנגדות, את חושבת שאפשר להתנתקות, את חושבת שאפשר לראות את הצד המאוד חיובי של הציבור הזה ועדיין להישאר במפלגת העבודה? זה ודאי, אין קשר בין שני הדברים. אני אגב גם כחברת מפלגת העבודה באותם ימים התנגדתי להתנתקות, כלומר, אתה יכול לא רק לראות את הצד החיובי בציבור הזה, אתה גם יכול להיות נגד מהלך הצדדי. אז לא סותר. אז 631 עמודים מרתקים של לא בכל מחיר. תודה רבה לך, דוקטור. תודה רבה, ערב טוב.